שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור קודם סיימנו לעשות התאמה של מושגים ממטריצות לאופרטור. עכשיו, כשנרצה להוכיח משפטים, נוכל לבחור מטריצה או אופרטור כרצוננו. בשיעור הזה נכיר משפט שדן על הקשר בין ריבוי אלגברי לריבוי גיאומטרי של ערך עצמי. בואו נתחיל. אבל עכשיו, שיש לנו גם אופרטור וגם מטריצה, בואו נראה את כל המונחים שראינו, איך זה נראה באופרטור ואיך זה נראה במטריצה. נעשה את זה בטבלה. יש לנו V, מרחב וקטורי ממימד N, T מביא ל-V אופרטור לינארי, ויש לנו A, מטריצה ריבועית, N על N, עם איברים בשדה F. הנה הטבלה שלנו. תהיה לנו תכונה, נראה איך זה נראה ב-T, באופרטור T מביא ל-V, ואיך זה יהיה במטריצה A, FNN. בואו נראה. ערך עצמי ווקטור עצמי. איך יראה ערך עצמי ווקטור עצמי באופרטור ואיך במטריצה. אז כאן יש לנו V שונה מ-0 במרחב V, ולמדה 1 סקלר בשדה F. מה קורה במטריצה? יש לנו U שונה מ-0 הפעם ב-Fn, כי אנחנו יודעים מי הוא המרחב, ולמדה 1 גם הוא בשדה F. ההגדרה, מהי ההגדרה של וקטור עצמי וערך עצמי ב-T? T של V שווה למדה 1V, ואיך זה ייראה במטריצה? AU שווה למדה 1U. מהי התכונה הבאה? מרחב עצמי וריבוי גיאומטרי. באופרטור מסמנים V למדה 1, הוא מוכל תת מרחב של V, והריבוי הגיאומטרי יהיה N פחות הדרגה של מי? של איזו מטריצה? מטריצה מייצגת של T לפי איזשהו בסיס S פחות למדה 1I. נחשב את הדרגה של המטריצה הזו, N פחות הדרגה, ומה אנחנו יודעים על ריבוי גיאומטרי? שהוא תמיד גדול או שווה מ-1. איך זה ייראה במטריצות? מרחב עצמי, מוכל ב-Fn, הריבוי הגיאומטרי, גדול שווה מ-1, והוא שווה ל-N פחות הדרגה של A מינוס למדה 1I. תראו איך הדברים במטריצה נראים קצת יותר פשוטים מאשר באופרטור. נו טוב, בגלל זה עברנו למטריצות. ושימו לב, מרחב עצמי פירושו כל הוקטורים העצמיים של למדה 1, כולל וקטור 0 שהוא לא וקטור עצמי. N פה זה המימד של Fn. כאן אותו דבר, כל הוקטורים העצמיים של למדה 1 כולל וקטור 0 שהוא לא וקטור עצמי, ו-N הוא המימד של V. עכשיו בואו נראה מה הדבר הבא שנשווה. פולינום אופייני. מה זה פולינום אופייני של אופרטור, ומה זה פולינום אופייני של המטריצה. אז עבור האופרטור, F למדה, נקבל סימון, זה דטרמיננטה של למדה ID מינוס T, שימו לב, ID זה אופרטור הזהות, T זה אופרטור ליניארי. דטרמיננטה של אופרטור, מה זה? זה רק סימון. אם אתם רוצים לעשות פה חשבון, זה יהיה שווה לחשבון הזה, דטרמיננטה של המטריצה למדה I מינוס המטריצה מייצגת את T לפי איזשהו בסיס S. ושימו לב, ID אופרטור הזהות, I מטריצת היחידה. כשאנחנו עובדים גם עם אופרטור וגם עם מטריצה, אני מבחינה ביניהם באמצעות ה-ID, אבל לא חובה, אפשר היה לכתוב פה I ולדעת שה-I כאן זה אופרטור, כי T הוא אופרטור. ה-I כאן זה מטריצה, כי המייצגת לפי S היא מטריצה. את זה אנחנו צריכים להבחין מתוך ההקשר. טוב, ואיך זה ייראה במטריצות? F למדה שווה דטרמיננט של למדה I מינוס A. פה יש מטריצה, לא בעיה לחשב דטרמיננטה. עכשיו אנחנו עוברים לערכים העצמיים והריבוי האלגברי. מתי יש לנו ערך עצמי? מי הם המספרים למדה 1 שיקיימו TV שווה למדה 1V, או AU שווה למדה 1U, מי הם המספרים האלה, הערכים העצמיים, איך מוצאים אותם, ומה הריבוי האלגברי שלהם? ובכן ראינו. ערך עצמי ורק עם שורש של הפולינום האופייני, והריבוי האלגברי זה הריבוי שלו בפולינום האופייני. איך זה ייראה במטריצות? נכון, בדיוק אותו דבר. ערך עצמי ורק עם שורש של פולינום אופייני, והריבוי האלגברי זה הריבוי בפולינום האופייני. הלאה, מה עכשיו? לחסון, הגדרה. מה זה אומר אופרטור לחסין? מה זה אומר מטריצה לחסינה? אופרטור לחסין, זה אומר קיים בסיס S של V, כך ש-T לפי S אלכסונית. כלומר, אפשר לייצג את T באמצעות מטריצה אלכסונית.
מה זה אומר שמטריצה היא אלכסינה? זה אומר שהיא דומה למטריצה אלכסונית. זוכרים מה זה דומה למטריצה אלכסונית? קיימת מטריצה הפיכה P, כך ש-P מינוס 1 AP שווה לאלכסונית D. לא אותה הגדרה. עכשיו יגיעו משפטי לחסון, משפטי אם ורק אם. T לחסינים ורק אם, A לחסיניים ורק אם. אם ורק אם מה? בואו נזכר. T לחסין, אם ורק אם, קיים בסיס של V, המורכב כולו מוקטורים עצמיים של T. ועבור מטריצה, A לחסינה אם ורק אם קיים בסיס של Fn, המורכב כולו מוקטורים עצמיים של A. הנה עוד משפט שראינו. T לחסין אם ורק אם, סכום ריבועים גיאומטריים שווה ל-n. מי זה n? המימד של V. ואיך זה במטריצה? נכון, אותו דבר. סכום ריבועים גיאומטריים שווה ל-n, רק שהפעם n זה המימד של Fn. ברור, כי ה-V שלנו במקרה הזה הוא Fn. וכאמור, בשיעור הזה אנחנו נלמד משפט שמקשר בין ריבוי אלגברי לריבוי גיאומטרי של ערך עצמי. ובואו נראה מה אומר המשפט. אז הנה הנוסח הראשון. זוכרים? נוסח ראשון עבור אופרטור, נוסח שני עבור מטריצה. יהי V מרחב וקטורי ממימד n מעל השדה F, T מביא ל-V אופרטור ליניארי. למדה 1 שייך ל-F, ערך עצמי של T. והנה מה אומר המשפט? המשפט אומר, הריבוי האלגברי של למדה 1 גדול או שווה לריבוי הגיאומטרי שלו. ריבוי אלגברי תמיד גדול או שווה מריבוי גיאומטרי. ומה היה המשפט המקביל עבור מטריצה? בדיוק אותו דבר. יש לנו A, מטריצה ריבועית, n על n עם איברים בשדה F, למדה 1 ב-F, ערך עצמי של A, אזי הריבוי האלגברי של למדה 1 גדול או שווה לריבוי הגיאומטרי שלו. עכשיו בואו נראה את ההוכחה. אז תחילה, כדי שיהיה לנו נוח, בואו נסמן K להיות הריבוי האלגברי של למדה 1 ו-M הריבוי הגיאומטרי של למדה 1. מה צריך להוכיח? נכון, M קטן או שווה מ-K. ריבוי אלגברי גדול או שווה מריבוי גיאומטרי. עכשיו נוכל לבחור האם להוכיח עבור אופרטור או עבור מטריצה, מה שיותר נוח לנו. הפעם דווקא נוח לעבוד עם אופרטור, נוכיח באמצעות T. אז מה נעשה? אנחנו רוצים לחשב ריבוי אלגברי וגיאומטרי, להראות שהאחד גדול או שווה מהשני. לכן, למציאת ריבוי אלגברי של ערך עצמי של למדה 1, אנחנו צריכים את הפולינום האופייני. זוכרים? ערך עצמי, שורש של פולינום אופייני, והריבוי האלגברי זה הריבוי בפולינום האופייני. אם כך, אני צריכה פולינום אופייני של אופרטור. איך עושים את זה? נכון, צריך מטריצה מייצגת לפי בסיס כלשהו. אבל אם נבחר בסיס סתם ככה, לא נוכל לקבל משהו נוח לעשות איתו חשבונות. לכן, כדי לקבל תובנות, אנחנו רוצים לבחור בסיס בצורה חכמה. אם נבחר בסיס בצורה חכמה, נוכל להסיק מסקנות. אם כך, מה חכם הפעם? ריבוי אלגברי יהיה הריבוי בפולינום האופייני. מאיפה נביא ריבוי גיאומטרי? ריבוי גיאומטרי קשור לוקטורים. אם אנחנו רוצים ריבוי גיאומטרי, בואו נתחיל מבסיס למרחב העצמי של למדה 1. בסיס למרחב העצמי של למדה 1 ייתן לנו בדיוק את הריבוי הגיאומטרי, זה המימד שלו. ואותו נשלים לבסיס של המרחב כולו. לא לשכוח, מרחב עצמי של ערך עצמי הוא תת מרחב של V. ניקח בסיס שלו, יהיה לנו מול העיניים את M, כי זה מימד המרחב, ואותו נשלים לבסיס של המרחב כולו. ואז נוכל לראות מול העיניים את M ולקשר ל-K, שזה הריבוי האלגברי בפולינום האופייני. אם כך, ניקח בסיס למרחב העצמי ונשלים. אז בואו נזכר בכל מה שיש לנו. יש לנו אופרטור, מ-V ל-V, יש לנו המימד של V זה N, למדה 1 ב-F הוא ערך עצמי של T, ואנחנו רוצים להוכיח שהריבוי הגיאומטרי M קטן או שווה מהריבוי האלגברי K. כאמור, ניקח בסיס למרחב העצמי של למדה 1, B1, שזה U1, U2 עד UM. אז שימו לב, זה בסיס למרחב העצמי. אז מה אנחנו יודעים על הוקטורים האלה? נכון, כל אחד הוא וקטור עצמי של למדה 1. לכן, T של UJ שווה ללמדה 1 UJ לכל J בין 1 ל-N. כל וקטור בבסיס
מקיים את התכונה TUJ שווה למדה 1 UJ. עכשיו צריך להשלים את B1 לבסיס של V. כדי לבנות מייצגת צריך בסיס למרחב כולו. בואו נעשה את ההשלמה. הנה B, הוא יתחיל מ-U1, U2 עד UM, זה הבסיס של המרחב העצמי של למדה 1, זה B1. עכשיו נבצע את ההשלמה. הנה. נוסיף עוד אחד ונשנה את השם ל-V שיהיה לנו קל לזהות. VM ועוד 1, VM ועוד 2 וכן הלאה עד VN. למה N? שזה המימד של V. התחלנו מ-1, בדרך עברנו דרך M ועוד 1, עד N יש לנו בדיוק את ה-N וקטורים, בסיס של V. עכשיו נבנה מייצגת. זוכרים איך בונים מייצגת? מפעילים T על אברי הבסיס, כותבים את התמונות באמצעות אברי הבסיס, ואת המקדמים שמים בעמודות. אז בואו נעשה את זה. לפי ההגדרה. T של U1, מה זה T של U1? כתוב לי פה. T של U1 זה למדה 1 U1. הנה. עכשיו את למדה 1 U1 נכתוב באמצעות הבסיס B. נו, איך כותבים את U1, למדה 1 U1 באמצעות U1 U2 וכן הלאה? ברור. למדה 1 U1 ועוד 0 U2 וכן הלאה, 0 על כל שאר הוקטורים. נעבור לבא בתור, T של U2. מה זה T של U2? נו טוב, T של U2 זה למדה 1 U2. איך כותבים את למדה 1 U2 באמצעות U1 U2 וכן הלאה? ברור. 0 פעמים U1, למדה 1 U2 ועוד 0 היואים ו0 אבים. וככה ממשיכים עד שמגיעים ל-UM. T של UM זה למדה 1 UM, איך כותבים באמצעות הבסיס B? כולם מקבלים מקדמים 0, פרט ל-UM שיקבל את המקדם למדה 1. עד לכאן סיימנו. עוברים לבא בתור שזה VM פלוס 1. מה זה TVM ועוד 1? אנחנו לא יודעים. לכן אנחנו לא בדיוק יודעים מי ישתתף פה בצירוף הליניארי. ולכן מה עושים? נותנים סקלר לכל אחד מהם. סקלר כפול U1 ועוד סקלר כפול U2 ועוד סקלר כפול UM וכן הלאה ועוד סקלר כפול VM ועוד 1 ועוד סקלר כפול VN. מי הם הסקלרים האלה? לא יודעת, מוצאים אותם. וככה ממשיכים עבור הבא בתור עד האחרון, T של VN. שוב, מי זה T של VN? אנחנו לא יודעים. מה עושים? בצירוף הליניארי נותנים סקלרים לכולם. סקלר כפול U1 ועוד סקלר כפול UM וככה ממשיכים עד האחרון. זהו. עכשיו עוברים לכתיבת המקדמים בעמודות. בואו נכין לנו מטריצה, T לפי B. מה זה העמודה הראשונה? זה המקדמים של הוקטור הראשון. למדה 1 וכל השאר אפסים. מה זה העמודה השנייה? המקדמים של התמונה השנייה. 0, למדה 1, כל השאר אפסים. בואו נכתוב את זה. וככה ממשיכים. עד שמגיעים לעמודה האמית. מי זו העמודה האמית? יש לנו הכל 0, המקדם של UM הוא 1, ומתחתיו אפסים, לכן זה ייראה ככה. אפסים, למדה 1, אפסים. וממשיכים לבא בתור. מה יש לנו עכשיו? הגענו ל-TVM ועוד 1. מה יבוא עכשיו? נכון, עכשיו יבואו כל המספרים, כל ה-A'ים שיש כאן. הנה, כל ה-A'ים באים לפה. וככה ממשיכים הלאה עד שמגיעים לעמודה האחרונה עם כל ה-A'ים שבאים אחרי זה. והנה המטריצה המייצגת. שימו לב איך היא נראית. יש לנו כאן מין תת מטריצה מסדר M על M, שיש בה למדה 1 באלכסון ואפסים בחוץ, מתחת הכל אפסים, וכאן יש לנו עמודות עם כל מיני מספרים שאנחנו לא יודעים מי הם. זהו, יש לנו מטריצה מייצגת. עכשיו נוכל לחשב פולינום אופייני, ולמצוא למדה 1 יהיה שורש שלו, ונמצא את הריבוי האלגברי של למדה 1. אם כך, אלה הנתונים שאתם כבר זוכרים, והפולינום האופייני יהיה F למדה, שמסומן למדה ID מינוס T, מחושב על ידי למדה I מינוס המטריצה המייצגת לפי B. מטריצה מייצגת לא משנה לפי איזה בסיס, ואנחנו בחרנו את B. בואו נראה כמה זה היה חכם. אז הנה הפולינום האופייני. למדה I מינוס TB שווה למדה מינוס למדה 1, למדה מינוס למדה 1, ככה באלכסון. למדה מינוס
האיבר פה באלכסון ולמדה מינוס ANN, האיבר באלכסון. מה קורה מחוץ לאלכסון? נכון, משנים סימן. לכן, פה יש אפסים, זה נשאר כמו שזה, וכל ה-A'ים שהיו כאן שינו סימן, הנה מינוסים בכל מקום. זו הדטרמיננטה שצריך לחשב. בואו נעשה חשבון. שימו לב לעמודה הראשונה. יש לנו פה איבר אחד וכל השאר אפסים. לכן נרצה לחשב לפי העמודה הזו. ואז יישאר לנו רק מינור אחד. וגם אותו נחשב לפי העמודה הראשונה. וגם אותו. ולכן אנחנו נתחיל מלחשב לפי M עמודות ראשונות. וכל חשבון כזה יהיה כתוב למדה מינוס למדה אחד, זה המספר, ויהיה לנו רק מינור אחד כל פעם, ולכן נקבל שההתחלה רק מאלה, יהיה לנו למדה מינוס למדה אחד בחזקת M. זה כפול המינור, עוד פעם למדה מינוס למדה אחד, מינור מאותה צורה, עד שמגיעים לפה. אז יש לנו למדה מינוס למדה אחד בחזקת M, כפול המינור, חסר לנו עכשיו רק המינור שפה. כלומר, עכשיו נמשיך עם החשבון של המינור הזה שמסומן פה. רגע, מה זה המינור הזה? מה זה הדטרמיננטה? שימו לב מה כתוב כאן. יש לנו למדה פחות משהו, באלכסון, למדה פחות משהו, מינוסים בחוץ. מה זה? זה איזשהו פולינום אופייני למטריצה מסדר n מינוס m. זה פולינום אופייני, נקרא לו g למדה, של מטריצה מסדר n מינוס m. מה אנחנו יודעים על מעלת פולינום אופייני? מעלת פולינום אופייני, המעלה שלה היא לפי סדר המטריצה, ולכן המעלה של g למדה הוא n מינוס m. אם כך קיבלנו שהפולינום האופייני של t, לפי המטריצה הזאת, יצא לנו למדה מינוס למדה 1 בחזקת m כפול g למדה. זהו, שימו לב מה קיבלנו. קיבלנו שלמדה 1 הוא שורש מריבוי אלגברי לפחות m. הנה, m פעמים אנחנו כבר רואים אותו כאן כשורש. למה לפחות ולא בדיוק? כי אנחנו לא בדיוק יודעים מי זה g למדה. יכול להיות שלמדה 1 יהיה שורש גם פה, מאחר ואנחנו לא יודעים מה קורה כאן, אם כך, אין ברירה אלא להגיד שזה לפחות m ולא בדיוק m. כי הוא יכול להיות שורש של g למדה. זהו, אם כך קיבלנו שהריבוי האלגברי k הוא לפחות m, או במילים אחרות, m קטן או שווה מ-k, וזה מסיים לנו את ההוכחה. אני מקווה שאהבתם את ההוכחה כמו שאני אוהבת אותה. בואו נראה מסקנה מיידית ממה שראינו כאן. שוב, נוסח א', נוסח ב', לאופרטור למטריצה. יהי v מרחב וקטורי ממימד n, מאלס עד f, t מביא ל-v אופרטור ליניארי. למדה 1 שייך ל-f, ערך עצמי של t. אז הנה המסקנה המיידית ממה שהרגע ראינו. אם הריבוי האלגברי של למדה 1 שווה ל-1, אם אני יודעת שהריבוי האלגברי הוא 1, מיידית אני יודעת שהריבוי הגיאומטרי של למדה 1 גם הוא שווה ל-1. נוסח ב', אותו דבר, יש לנו מטריצה ריבועית מסדר n על n מעל f, למדה 1 ב-f ערך עצמי של a, אז אם הריבוי האלגברי של למדה 1 הוא 1, גם הריבוי הגיאומטרי שלו יהיה 1. בואו נראה מיד את ההוכחה, כמובן הפעם זה יהיה אותה הוכחה עבור t ו-a, נסמן ב-k ריבוי אלגברי של למדה 1 ו-m ריבוי גיאומטרי של למדה 1. מה נתון? שהריבוי האלגברי הוא 1, כלומר k שווה ל-1. מה עוד אנחנו יודעים? אנחנו כבר יודעים שהמימד של מרחב עצמי תמיד גדול או שווה ל-1, כלומר m גדול או שווה מ-1. אז יש לנו k שווה 1, m גדול שווה 1. אלה הנתונים שלנו. עכשיו, לפי המשפט מה אנחנו יודעים? ש-m קטן או שווה מ-k. בואו נכתוב את הכל ביחד ונקבל ש-m קטן שווה k, מצד שני גדול שווה מ-1, מצד שני k שווה ל-1. שימו לב מה כתוב כאן. 1 קטן שווה m, קטן שווה k ששווה ל-1. m נמצא אחד מימין ואחד משמאל, אין ברירה. m חייב להיות שווה ל-1. עכשיו הגיע הזמן לדוגמאות. אז הנה הדוגמה הראשונה. יש לנו A, מטריצה 1, 0, 3, 0, 3, 3, 0, 0, 3. אז מה הפולינום האופייני שלה? מטריצה משולשת, אנחנו כבר יודעים, למדה מינוס 1, למדה מינוס 3 בריבוע. אם כך, יש לנו שני ערכים עצמיים שונים. למדה 1 שווה ל-1, למדה 2 שווה ל-3.
עבור למדה 1 שווה ל-1, הריבוי האלגברי הוא 1, ולכן המסקנה אומרת מיידית, הריבוי הגיאומטרי הוא 1, לא צריך לעשות שום חשבון. האלגברי 1, הגיאומטרי 1. מה אנחנו יודעים עבור למדה 2 ששווה ל-3? הריבוי האלגברי הוא 2, הוא מופיע פעמיים. לכן לפי המשפט, הריבוי הגיאומטרי יכול להיות 1 או 2. אנחנו יודעים שהוא גדול שווה ל-1, אבל הוא לא יכול לצאת 3, כי הריבוי האלגברי הוא 2. אנחנו רוצים לדעת, 1 או 2, מי מנצח? בשביל זה צריך לחשב. אז בואו נחשב. יש לנו נוסחה לריבוי גיאומטרי, אנחנו ממש יכולים לחשב. לא צריך למצוא את הוקטורים העצמיים, לא צריך למצוא את המרחב העצמי. יש לנו נוסחה. אז בואו נפעיל את הנוסחה. ריבוי גיאומטרי, הנוסחה היא n פחות הדרגה של a מינוס למדה i. זכרו, a מינוס למדה i או למדה i מינוס a, כשמחשבים את הריבוי הגיאומטרי, זה לא חשוב. אז בואו נעשה את החשבון. 3 פחות הדרגה של a מינוס 3i שווה ל3 פחות הדרגה. קחו את המטריצה a, תורידו 3 מהאלכסון ותקבלו. מינוס 2, 0, 3, 0, 0, 3, 0, 0, 0. מאוד ברור שהדרגה פה היא 2, המטריצה כבר מדורגת. קיבלנו 3 פחות 2 שווה ל-1. הריבוי הגיאומטרי של 3 הוא 1. מה אתה אומר לנו? נכון, סכום הריבועים הגיאומטריים יצא 2. 1 של למדה 1 ו1 של למדה 2. הסכום הוא 2 ולא 3, ולכן המטריצה A הזאת לא לחסינה, כי אמרנו לחסינה אם ורק אם סכום ריבועים גיאומטריים שווה ל-n. n אצלנו הוא 3, סכום ריבועים גיאומטריים הוא רק 2. נכון מאוד, מסקנה מעולה. הנה עוד פעם A, אבל שימו לב, כתוב פה ב'. בואו נעשה שינוי קטנטן. שימו לב למטריצה A, איך היא הופכת למטריצה B. ראיתם? החלפתי במקום בין 3 ל-0. עכשיו פה כתוב 3 ופה כתוב 0. קיבלנו מטריצה חדשה, B. בואו נעשה את אותו דבר. גם פה מטריצה משולשת, הפולינום האופייני, למדה 1, למדה מינוס 1, למדה מינוס 3 בריבוע, וכמו קודם, הערכים העצמיים השונים זה למדה 1 ששווה ל-1, למדה 2 ששווה ל-3. גם הריבועים האלגבריים לא השתנו. הריבוי האלגברי של 1 הוא 1, לכן הגיאומטרי הוא 1 לפי המסקנה, והריבוי האלגברי של 3 הוא 2, לפי מה שרואים פה, ועכשיו רוצים לבדוק מהו הריבוי הגיאומטרי, או 1 או 2. אז מה אנחנו עושים? משתמשים עוד פעם באותה נוסחה, 3 פחות הדרגה של b מינוס 3i שווה. בואו לכאן, תורידו 3 מהאלכסון, מקבלים מינוס 2, 3, 3, ושתי שורות אפסים. הפעם קיבלנו 3 פחות 1 שווה ל-2. הריבוי הגיאומטרי של למדה 2 שווה 3 הוא 2. קודם קיבלנו 1, שינינו טיפונת את המטריצה, והנה יצא לנו עכשיו שהריבוי הגיאומטרי הוא 2. נכון מאוד. הפעם סכום הריבועים הגיאומטריים יצא לנו 1 של הראשון, 2 של השני, הסכום הוא 3, ולכן המטריצה לחסינה. B לחסינה, A שהיה לנו קודם, לא לחסינה. זהו חברים, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא עם משפט תחסון מספר 3. תודה רבה לכם.